يوسي ادلشتين بو يوف سراي بن سمحون بو بو سراي الاولاد ما يفضل بينك لبين متبر شو متبر يوسي فحوت بلوس حق حبري تقولي لاني اختار فين اوكي بجلال شيشور شافار اف احد لو يدال اقيد لي مادة مدرخة انا اقيد لكم شنيا كتوب بو مدرخة דרך בשביל עפר שהן עוברות ועוברים או יעברו כלי רכב מכל סוג וגם אופניים שלא לצורך מעבר אלא רק לצורך עוברי אורח שמישהו... מה זה? תלמידים, אני אגיד לכם משהו מה? אתם לא יודעים כמה מדרכות זה דבר מסוכן למה? רק היום יצאתי מהחווה שלי עם הטרקטורון אני יורד מהטרקטורון ומה קורה? אני נופל ישר לתוך באר עד שאני יוצא מהבאר, עד שהתנקיתי, התנגבתי, הסתדרתי, פתאום דורך עליי גמל. ואיפה תמצאו גמל באמצע בורגטה? איפה? לא מוצאים. ואני, עד שנקיתי את החרא של הגמל, אני זוחה לבית ספר, זוחה. ואז אני מגיע, יגאל דורס לי את הרגל הפצועה. מי מהשייטת? לא, הוא דורס לי את הרגל שנכוותה מהסנה הבוער. איך גם תגיד שנלחמת עם האריות? מאיפה אתה יודע? מה חשבת? שבר כוכבא ניצח את האריות לבד? בואו נחזור לחומר הלימודי שלנו. מה זה? מה זה? אני מבקש שכולם יגיעו למטה, כל השכבה יורדת, יש התקפת סקאדים, כולם במקלטים. לא, לא, בנצי, אל תדאג, זה בסדר, אלה כיתות י"ב, הם לא הולכים לשום מקום. טוב, אז חזרנו לקלקולטור, אולי זה משהו. איפה אתם הולכים, חבריא? מה זה? מה זה? זה לא בסדר. יובל, אתה? אין תוך עכשיו, תוך עכשיו. שלום, וברוכים הבאים לקליניקת סיף. שלום. אני רוצה שכל אחד אני עומדת כאן? אני מבינה, זו פעם ראשונה ויש לכם לחצים, זה בסדר, זה בסדר. אז מה הפעם הבאה, בסדר? שלום, אני דלית. שלום דלית. ואני שומעת קולות. מה נראה לך? כל אחד חושב אותו פה גאון. שקט. מה את חושבת? שאם אתה עברי, בלי להסתכל ימינה ושמאלה בדרך למעלית, פתאום את תפסיקי לשמוע קולות? איך אתה מדבר? ממד על חוט. אני רוצה רק לומר שאני יודעת, זה נורא נורא חשוב ללמוד זהירות בדרכים ומכוניות, אבל תנ"ך זה יותר חשוב. איזה קולות את שומעת? אני שומעת את אלוהים. הוא מדבר אליי, הוא אומר לי איזה מילים לסמן בפלורה וניצקי. אבל אני לא בטוחה שזהו. אבל לסמן מילים זה חשוב, זה עוזר לזכור. אוקיי, אוקיי, דליה. רגע, זה גם עוזר בפסיכומטרי. תסמנו מילים כמו שולחן. דליה, מספיק לדבר על עצמך. די. פולמוס. עוברים למטופל הבא. שלום. אני יובל, ויש לי באמת שתי מילים. שתי מילים. דבר יובל. זה היה מאוד טוב, זה היה מאוד טוב. אבל זה היה גם מאוד רע. כי
כי לפי דעתי, אנחנו יכולים לקבוע את הקירות בוורוד ובלבן. ואנחנו יכולים לעמוד על הראש ולעמוד על הרגליים. זה מן הכלל, יש הכל באתר התיאטרון. זה מזכיר לי דרך אגב את תפוסותיי בלונדון, שהבן שלי שיחק תפקיד ראשי ב-101 כלבים וגנבים. איזה תפקיד? מספר 46. אבל באמת, באמת, יש לי שתי מילים. שהתקדמתם שלב, סידרתם קצת את השכל גם בפגישה הזאת. תודה רבה, ניפגש בפעם הבאה. אלוהים? אלוהים! אלוהים, מדבר אליי! השתבח שמו! אני מבקש שקט. כל המורים, אני מבקש להיכנס כבר ללמד, והילד עם הבגד ים הכחול בבקשה לצאת מהמים, אולי מסוכנים. מאז שאני ילד שראיתי רמקול בפעם הראשונה. אה, אתה כזה חמור. תראה, מיכה, אתה ממש מוצא חן בעיניי. גם את מוצא חן בעיניי. כן, אבל זה כבר הרבה זמן שרציתי להגיד לך את זה. אבל תאמין לי מיכה, ממש לא ידעתי איך, כך התביישתי. מיכה, למה לא? Ha ha ha!